הפוסט עמותת כמוך מחכה לך מ-13.9.2008. תג מלאכים ברשת לשנת 2008 הוענק לעמותת כמוך על ידי המועצה הלאומית להתנדבות בישראל בשיתוף איגוד האינטרנט הישראלי. בואו והצטרפו לעמותת כמוך, כמוך.org. התפיסה הייחודית של העמותה היא שכל ניסיון לחזק אוכלוסיות, לצמצם פערים ולקדם את הדורות הבאים במדינה, הינו בר מימוש אך ורק אם תהיה מודעות ותמיכה של כלל האוכלוסייה בארץ. מעורבות ועשייה אישית עדיפה על תרומה כספית. התחייבות של הנרשמים לעמותה הינה מזערית למדי, פעילות התנדבותית במשך שעה אחת במהלך כל שנה, וכל המרבה הרי זה משובח. הנהלת העמותה מאמינה שמי שחווה נתינה ירצה להגביר ולהעמיק בפעילותו. שיטת ההרשמה לעמותת כמוך שומרת על פרטיותו של החבר, מאפשרת לו לממש התרומה במיקום הגיאוגרפי, בעיתוי ובסוג הפעילות על פי בחירתו בלבד וללא צורך בדיווח. האתר הינו דוגמה לרתימת פלטפורמת האינטרנט לניהול ולפעילות לוגיסטית להשגת מטרות העמותה. האתר חובק בתוכו מידע המאפשר לכל אחד להתחבר לעולם ההתנדבות והתרומה לקהילה באופן ששומר על פרטיותו, על עיקרון מתן בסתר ויכולת הזדהות והשתתפות בפעילות אזרחית חברתית המשרתת את האינטרס של כלל האוכלוסייה. לאלה שלא מוכנים להמשיך מבלי לראות קודם תמונה של האדם שמאחורי העמותה, מוגשת אחת מלפני 4 שנים, חיוך המיועד למצטרפים. מחפשים היכן להתנדב, במה להתנדב, בחרו את אזור הפעילות המתאימים לכם, רשימת ארגונים ופעילויות התנדבותיות לדוגמה, בקשות זמניות לעזרה והתנדבות. בואו והצטרפו לעמותת כמוך. האתר כמוך.org.